כולנו רוצים שהילדים יהיו בטוחים בבית ספר. זו הרי נקודת המוצא. אבל רגע, איך בכלל יודעים אם בית ספר הוא בטוח? מה הופך אותו לכזה? אז מסתבר שזו לא שאלה של תחושת בטן. למדינת ישראל יש תשובה מאוד ברורה, צ'קליסט סופר מפורט שמגדיר בדיוק מה זה אומר. בואו נצלול פנימה ונבין איך זה עובד. אז איך באמת מודדים את זה? איך משרד החינוך בודק אם בית ספר עומד בסטנדרט? התשובה הרשמית היא מסמך די מורכב שקוראים לו מכוון זהווה. וזהווה זה ראשי תיבות של זהירות בדרכים, נגישות ואורח חיים בטוח. זה בעצם, אם תרצו, ספר החוקים של מערכת החינוך לבטיחות. אז מה בתפריט? קודם כל נבין מה זה בכלל המכוון הזה, אחר כך נפרק את שלושת תחומי הפעולה המרכזיים שלו, נראה איך הוא מדרג בתי ספר בשלוש רמות שונות, מהבסיס ועד למצוינות של ממש, נדבר על האתגרים הספציפיים של התיכונים, ונסיים עם התפקיד של כולנו בעצם, ההורים והקהילה. אוקיי, אז בואו נתחיל מההתחלה. מה זה בכלל מכוון זהב? וחשוב להבין, זו ממש לא סתם רשימת מכולת שצריך לסמן עליה V. זה כלי הרבה יותר מתוחכם עם מטרה כפולה. אז הנה ההגדרה הרשמית. כלי של משרד החינוך גם להנחיה וגם להערכה. ופה בדיוק הנקודה המרכזית. למכוון יש שני כובעים. מצד אחד, הוא סוג של מפת דרכים פנימית לבית הספר. כלי שאומר לו, ככה תשתפרו. ומצד שני, הוא הסרגל שמשרד החינוך משתמש בו כדי לבדוק את בית הספר מבחוץ. מה שזה יוצר בעצם זה שפה אחידה, סטנדרט ברור לבטיחות שמחייבת את כולם. טוב, אז כל המערכת הזאת בנויה על 3 יסודות, 3 עמודי תווך. הרעיון הוא שרק כשהשלושה האלה עובדים ביחד, אפשר באמת לדבר על תרבות של בטיחות. בואו נראה מה הם. אז הראשון, וזה די ברור, הוא איכות ההוראה והלמידה. מה קורה בכיתה? אבל זה ממש לא מספיק. היסוד השני הוא האקלים הבית ספרי. כלומר, כל התרבות, האווירה, התחושה הכללית של ביטחון. והיסוד השלישי לוקח אותנו החוצה, אל הקהילה. כי בטיחות, ברור, לא נגמרת בגדר של בית הספר. רק השילוב של שלושתם יוצר סביבה באמת בטוחה. אוקיי, ועכשיו אנחנו מגיעים לחלק הגאוני, באמת, במכוון הזה. הוא לא בנוי בשיטת הכל או כלום, עובר או נכשל. במקום זה, הוא מציג מסלול התקדמות. ממש מסע שבית ספר עובר דרך 3 רמות מאוד ברורות. זה עובד ככה. רמה 1 היא רמת היסוד. זאת נקודת הפתיחה, בדרך כלל לבית ספר שנכנס לתוכנית. רמה 2 היא כבר רמה מתפתחת, למי שכבר נמצא בתהליך עם דרישות יותר רחבות. ורמה 3 זאת רמת המצוינות, ה-C, ובית ספר שמגיע לשם יכול לקבל תואר רשמי, בית ספר מקדם זהב. כדי להבין את ההבדל, בואו נראה כמה דוגמאות קונקרטיות. ניקח לדוגמה את המורים. ברמה 1, מספיק שרכז הבטיחות ועוד 2 מורים עברו הכשרה בסיסית. זה די מצומצם. אבל תראו את הקפיצה לרמה 3. פתאום כל הצוות שותף מלא בתכנון, ולפחות 4 מורים צריכים לעבור הכשרה מתקדמת גם בבטיחות וגם בנגישות. זה שינוי אדיר בתפיסה, מפתיחות כאחריות של כמה בודדים, לאחריות של כלל המערכת. וזה ממשיך גם למנהיגות של התלמידים. זה הבדל של שמיים וארץ. ברמה 1, התלמידים המנהיגים הם מין עוזרים כאלה, שפעילים בעיקר עם הילדים הקטנים, ורק בנושא של זהירות בדרכים. ברמה 3, הם הופכים למובילים אמיתיים. הם מתכננים ומפעילים פרויקטים בכל תחומי הבטיחות, לכל בית הספר. זו העצמה אמיתית, לא סתם סימון V. אפילו סביבת הלמידה עצמה משתנה. ברמה 1 מדברים על מצגים זמניים, שלטים שתולים לכמה שבועות, למידה די פסיבית. ברמה 3, לעומת זאת, זה כבר עולם אחר. המצגים קבועים, יש חומרים אונליין, והכי חשוב, יוצאים החוצה. למידה חווייתית, התנסותית, בחצר, בשכונה, חיים את הבטיחות, לא רק קוראים עליה. אוקיי, יש פה מושג חשוב, במיוחד בבתי ספר יסודיים, שנקרא מעטפת הבטיחות. מה זה אומר? בגדול, כל מה שקשור לסביבה הפיזית של בית הספר, כל האמצעים שנועדו להבטיח שהדרך הלוך וחזור תהיה בטוחה. וכמובן, גם פה רואים את אותה התפתחות מדורגת. ברמה 1 מתחילים בבסיס, למשל, למפות מסלולי הליכה בטוחים. ברמה 2 כבר מוסיפים יעדים להנגשת הכניסה. וברמה 3 זה כבר יישום מלא ורציף לאורך כל השנה, של כל המרכיבים, עם דגש חזק מאוד על נגישות מלאה לכולם. יפה, אז בואו נעבור רגע לחטיבות הביניים והתיכונים, כי שם, מטבע הדברים, האתגרים קצת שונים. הדגש עובר מהסביבה הפיזית להתנהגויות של בני הנוער עצמם. כאן המכוון מכתיב תוכנית לימודים מאוד מסודרת. בכיתה ט' כולם לומדים חינוך לבטיחות בדרכים. ובכיתה י' זה הופך להיות רציני יותר, עם חינוך תעבורתי, שזאת בעצם ההכנה הרשמית של המדינה למבחן התיאוריה. בית הספר ממש יכול להגיש את התלמידים למבחן בסוף התהליך.
וזה מראה שהמכוון הוא לא איזה מסמך מאובק, הוא מתעדכן וחי את המציאות. למשל, יש בו דגש ספציפי וחזק על אחד הנושאים הכי ברורים היום, רכיבה בטוחה על אופניים וקורקינטים חשמליים. זה נושא קריטי שאי אפשר להתעלם ממנו. טוב, הגענו לחלק האחרון, והוא קריטי לא פחות. המכוון מבין שבטיחות היא ממש לא פרויקט סולו של בית הספר, זה עסק של כולם. ותראו איך מסלול ההתקדמות הזה בא לידי ביטוי גם במעורבות ההורים. ברמה 1, ועד ההורים בעיקר מקבל עדכונים. תדעו שעשינו ככה וככה. ברמה 2, הם כבר שותפים פעילים בביצוע. וברמת המצוינות, רמה 3, זה כבר סיפור אחר לגמרי. הוועד הוא שותף מלא, גם בתכנון, גם בביצוע. שותף שווה. ובדיוק באותו אופן, מתפתחת גם השותפות עם הקהילה הרחבה יותר. זה מתחיל מתיאום בסיסי עם גורם אחד. נניח מטה הבטיחות העירוני, ברמה 1. וזה מגיע ברמה 3 לשיתוף פעולה מלא, רחב, פורה, עם כל מי שרלוונטי בעיר או במועצה. ולאורך כל המסמך הזה, יש חוט שני אחד מאוד ברור. ערך שחוזר על עצמו כל הזמן, נגישות. והציטוט הזה מהמסמך הרשמי פשוט מסכם את זה בצורה הכי טובה. הנגישות היא לא רק עניין טכני, לא רק רמפות, היא עניין ערכי עמוק. המטרה היא שילוב, שוויון, כבוד. וזה מתחיל כמובן בבית הספר. אז אחרי שפירקנו את כל המדריך הזה, נשארת שאלה אחת פתוחה, שאולי שווה לחשוב עליה. לפי כל מה שראינו פה, מהבטיחות, דרך השותפות ועד הנגישות, באיזו רמה נמצא בית הספר בקהילה של כל אחד ואחת מאיתנו. תודה רבה על ההקשבה.